שלום, אני יניב שפירא, ואם אתם צופים בי זה אומר שאתם מתעניינים בגומיות. מה זה גומיות? מה זה קורס גומיות? למה זה טוב? למה זה יעזור? קורס גומיות זה פשוט קורס שיכול לקחת את המודלים שלכם שעבדתם על שעות וימים, לקחת, לבנות להם תבנית, להזריק בהם בתוך שעבה, ואז לקצר את כל התהליך, להזיל את כל התהליך, וליצור לכם תכשיטים בעיצוב שלכם, שהם הרבה יותר זולים ללקוח וגם בשבילכם. זה קורס בין יום אחד, בין כמה שעות, כשאתם באים בקורס הזה עושים שתי מודלים, טבעת וטליון, תלמדו מה סוגי הגומיות, תלמדו מה אנחנו עושים איתם בשביל לייצר את הגומיות, שמים אותם בתנור, בסוף אנחנו גם נזריק שעבות לתוך הגומיות ונעשה לכם משהו מדהים. אז מי שרוצה להתקדם וליצור את הגומיות שלו ולהיות אחראי על הדברים שלו ולא עכשיו לשלוח לאיזשהו מקום ועד שזה מגיע, גומיות זה תהליך שאתם עושים אותו תוך שעה, יש לכם את הגומי שלכם וזהו. מי שרוצה, צרו אותנו קשר כאן למטה וניפגש בקרוב.